בעזרת השם נעשה ונצליח. היום אנחנו נלמד מצווה נפלאה. מצווה נפלאה, נפלאה, שלא כל מונע מצוות מנו אותה. מי שמנע את המצווה הזאת זה הסמ"ק, ספר מצוות קטן. מי היה הסמ"ק? הסמ"ק היה אחד מבעלי התוספות, רבי יצחק בן רבי יוסף מקורביל. הוא היה בסוף תקופת בעלי התוספות, תלמיד וחתן של רבי יחיאל מפריז, והוא חיבר ספר מצוות קטן. אחרי שהסמ"ג ספר מצוות גדול, שזה היה רבי משה מקוצי, חיבר ספר מצוות גדול, ולמה צריך כל כך הרבה מוני מצוות? אז קודם כל, לא כולם היו מכירים אלו את אלו, הרמב״ם בארצות המזרח והם בארצות אשכנז, וגם אם היו מכירים אלו את אלו, לא תמיד הסכימו שמניין המצוות שהוא מנע הוא אכן לדעתם המניין הנכון. ונסביר. זה לא שיש כאלה שאומרים שזה מצווה וזה לא מצווה, אלא מה נכנס בתוך 613 מצוות. יש מצווה שאתה מונה אותה לאחד, ההוא מונה אותה לשתיים, כמו שאנחנו נראה בעזרת השם ונבין את הדברים בסייעתא דשמיא. אז מה המצווה הזאת? הסמ"ק במצווה י"ד כותב, מצוות עשה מן התורה שלא להיות צדיק בעיניו. שמעת איזה מצווה? אל תחזיק את עצמך צדיק. זה מצווה תעשה מן התורה. מצווה 14. בתורה, שלא להיות צדיק בעיניו. יש לנו מזל גדול שהרמב״ם לא פסק את זה להלכה. עכשיו, למה? נו מי? מי לא מחזיק את עצמו צדיק? אחד שאל אותי בשיעור לפני כמה ימים. אומר לי, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא שיתגלה אליי. למה הוא לא בא? למה הוא לא בא אליי? אני מתפלל אליו, אני אומר לו, אני קורא לו, למה אני לא מקבל נבואה? זו השאלה שלו. מסכן. זה... הסברתי לו ואמרתי לו, הלו, אתה יודע מה צריך כדי להיות נביא? אתה יודע מה צריך כדי להיות נביא? אתה לא יודע. כן, למה לא? בא לי להיות נביא. למה לא? ברור שבא לך להיות נביא, גם עושים מזה קופה טובה. אם זה כוונתך. אבל אתה יודע שכדי להיות נביא, הרמב״ם כותב, הלכות יסודי התורה, זה צריך להיות אדם שמעולם, מעולם, מעולם, היצר הרע לא יסיט אותו ולא יפיל אותו. צריך להיות אדם שכל גמגמתו וכל רצונו וכל חפצו זה אך ורק רצון השם. והקראתי לו מתוך דברי הרמב״ם, אז הוא נרגע, אמר לי, בסדר, עכשיו אני מבין למה לא. אבל בלי דברי הרמב״ם יש לו קושייה. איך יכול להיות שהוא לא זוכה לנבואה? כל אדם מחזיק מעצמו עולמות. כשהוא משתמש בזה לעבודת השם, מתמותיו, היה בסלבודקה, סבא מסלבודקה היה אומר תמיד שכל אדם צריך תמיד לשים אצלו בכיס שתי כרטיסים. כרטיס אחד שהוא יבוא ויהיה כתוב בו בצלם אלוקים עשה את האדם. כרטיס שני שיהיה כתוב בו מאפר אתה ואל אפר תשוב. הוא אומר, כשהוא יבוא לעבור איזה עבירה, אז הוא ישר ילך ויוציא את הכרטיס בצלם אלוקים עשה את האדם. ויגיד לו לשטן, איך אתה לא מתבייש, אתה רוצה שאני אעשה כזה דבר שפל? אתה רוצה שאני אעשה כזה דבר מאוס? אתה יודע מי אני? אני בצלם אלוקים עשה את האדם. אני חלק אלוה ממעל. אומר, וכשמישהו יפגע בו,
מישהו יפגע בו, אז מה הוא יעשה? יוציא את עפר ואפר. ויזהר שלא יתחלף. כי אם כשמישהו יפגע בו, הוא יוציא את בצלם אלוקים בראת האדם, אתה יודע מי אני בכלל? אני צלם אלוקים, איך יעשה לפגוע בי? וכשיבוא לעבור עבירה, יגיד לו היצר הרע, הלו. יגיד לו היצר הרע, תעשה, מי אתה בכלל? אתה כלום, אתה עפר ואפר. אז הוא יזרום עם היצר הרע ויקשל. לכן האדם צריך לדעת מתי להוציא כל כרטיס. אז אומר פה הספר המצוות קטן. המצווה י"ד שלו להיות צדיק בעיניו, דכתיב. אל תאמר בלבבך, זה פסוק בספר דברים, פרק ט"ו, אל תאמר בלבבך, בהדוף השם אלוהיך אותה מלפניך לאמור, בצדקתי. אומרת התורה, אל תאמר, אתה רואה כל מקום שאתה הולך, פלא פלאים, כל מקום שעם ישראל מגיע, הקדוש ברוך הוא ממש מסלק את כל הגויים מפניהם. אז אתה יודע, בהדוף השם אלוהיך אותה מלפניך לאמור, בצדקתי הביאה אני אדוני לרשת את הארץ הזאת, וברישת הגויים האלה אדוני מורישה מפניך. זה היה פרשת שבוע, פרשת עקב. לא בצדקתך וביושר לבבך אתה בא לרשת את ארצם. לא. לא. אל תחשוב בצדקתך. זה לא בצדקתך. זהו, זה לא בדברים תדבב, זה בדברים פרק ד' פסוק ת'. פרק ת' פסוק ד', ואחר כך התורה באה וממשיכה. בואו נחשוב לרגע. איזה אדם לא עובר לו מחשבה בראש כזאת? שהוא כן, הוא צדיק. הוא צדיק. הוא בסדר. בוא נקרא לזה, ביחס לאחרים, הוא קדוש. היה אומר על זה האדמו"ר מצאנז הקודם, הדברי יציב מצאנז, בשיחות שלו בפרשת עקב הוא אומר ככה, עיקר טעות אנשי העולם הוא במה שכל אחד מעריך את עצמו לעומת הרשעים אוכלי החזיר, מחללי השבת ומגלי העריות. והוא שמח בחלקו שאינו כמותם, שהרי הוא שומר שבת, טהרת משפחה, והוא לא אוכל נבלות וטרפות, והוא צדיק גמור בעיני עצמו. וזה המקור ושורש הטומאה של הדור הזה. אומרת, אתה יודע מה? זה השורש של הטומאה. למה? כי כל בן אדם לא שואף לבוא ולגדול. לא שואף לבוא ולהסתכל הלאה. לא שואף לבוא ולהגיד, אתה יודע מה? אני אהיה יותר קדוש. למה? הוא אומר, מה? תראה, איפה הדור נמצא? תראה איפה הדור נמצא. ולכן כשהוא אומר איפה הדור נמצא, אז הוא רגוע. וזה הכל שורש הגאווה. על שורש הגאווה של האדם, הסמג, ספר מצוות גדול, רבי משה מקוצי, בסימן סמך דלת, הוא כותב על מידת הענווה, והוא כותב ששם באיסור בלווין סימן סמך ד' שהוא דרש בתוכחת הענווה, אבל הוא לא דיבר ולא מנע שזה איסור תורה להתגאות. אבל לחברה עליו זה ולמנות זה בלו לא ידעתי. אומר, וגם הרמב״ם לא מנע את זה בחשבון הלווין, לא להתגאות. אומר, וכשסיימתי את הספר, וכשהגעתי להשלים עד כאן, הלווין, אומר, לא סיימתי את הספר, סיימתי את הספר עד עליו הזה. הקראוני בחלום, אומר, הוא שמע קול בחלום, במרות הלילה, בת קול משמיים. הנה שכחת את העיקר, ישמר לך פן, תשכח את השם. אומר, והתבוננתי בלב בבוקר, והנה יסוד גדול וביורת השם, והועלתי לחברו בעזרת יאיב חכמת הלחכמין, בעזרת הנותן חוכמה לחכמים. שבאמת יש עזרה לגסי הרוח, מה שאומרת הגמרא בסוטה. דפי עמוד א', עזרה לגסי הרוח מניין? רב נחמן ברבי יצחק אומר, מהכה ורם לבבך ושכחת את השם. אז זה העזרה להיות גאוותן, להיות אדם, שאדם יהיה צדיק בעיני עצמו, זה עזרה. זאת אומרת, אפילו שהרמב״ם לא מנה, אני מונה,
אמרו לי בחלום, שכחת את העיקר. ובאמת, למה בן אדם הוא תמיד גאה בעיני עצמו? כי הוא לא מחשיב את עצמו לעומת הגדולים. לעומת גדולי ישראל, לעומת אבות העולם. לא. הוא תמיד משווה עם אלו שמתחתיו. בענייני גשמיות הוא משווה למי שמעליו. ראית איזה פרארי הוא קנה? איזה דירה, איזה קוטג', איזה פנטאוס, איזה דירה עם בריכה, איזה זה, איזה סמלות, איזה תכשיטים. אבל בעניינים רוחניים הוא אומר, תראה, אלו בקושי מתפללים, איזה בכיפור הם לא באים לבית כנסת. אני צדיק, אבל באמת זה צריך להיות הפוך. בעניינים רוחניים, תסתכל על הגדולים ממך. בעניינים גשמיים, תסתכל על הקטנים ממך. זה מה שנאמר בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת. כשאנחנו מזכירים את המשפט הזה עלינו לשבח, להגיד שאין כמו הקדוש ברוך הוא, לא בשמיים ממעל ולא בארץ מתחת, אבל זה רמז. בעניינים של שמיים, בעניינים של רוחניות, תמיד תסתכל ממעל. תסתכל ממעל. אבל בעניינים של מתחת, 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 של הגשמיות, על הארץ מתחת. תסתכל מתחת. אל תסתכל שיש לו יותר ממך. זה מה שנקרא בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. ובאמת, אם אדם יבוא ויסתכל על הדורות הקודמים, כמו שכותב בקונטרס לצח החיים, הרמח"ל הקדוש, זה נמצא בסוף מסילת ישרים, יש לו קונטרס קטן דרך עץ חיים. ושם כותב הרמח"ל, כבר באנו ואמרנו את זה כמה וכמה פעמים, שכל אדם צריך לבוא ולהתבונן. מה עשו הראשונים אבות העולם שכך חשק השם בהם? מה עשה משה רבנו עליו השלום? מה עשה דוד משיח השם וכל הגדולים אשר היו לפנינו? תתבונן. מה השם חשק בהם? אז בספר חסידים בסימן קופסה מחי, רבי יהודה החסיד, לפני כ-700 שנה ויותר, הוא כותב ככה, ולמה אהב הקדוש ברוך הוא את האבות? האדם ששאלה, אברהם הוא אבי, יצחק, למה הקדוש ברוך הוא אהב את האבות? למה? מה מיוחד בהם? מפני שכל היום וכל הלילה לא היה ליבם פונה מלהרער אחר חפצי שמיים. לא היו חושבים על ביזנס, לא היו חושבים על משפחה, לא היו חושבים על כבוד, לא היו מפנים את המוח שלהם. רגע אחד מלחשוב על הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה שהשם אהב אותם. ולמה אהב הקדוש ברוך הוא את האבות? מפני שכל היום וכל הלילה לא היה ליבם פונה מלערר אחר חפצי שמיים. וכל הכבדה לשעות, כל ה-24 שעות, היו עסוקים תמיד במחשבות על השם. מספרים שפעם אחת איזה יהודי אחד, שומר תורה ומצוות, קם בבוקר לאשתו, כולו מרוגש. אמר לה, חלמתי את אלוקים בלילה, לא תאמיני. אשתו הייתה תמימה, כנראה העריכה אותו יותר ממה שהוא. אמרה לו, כן, אני שמעתי שיעור שמה שהאדם חושב ביום, הוא חולם בלילה. אתה כל היום, הרי מניח תפילין, לומד תורה, מוסר שיעורים, עושה זיכוי הרבים, שומר שבת, צניעות, שמירת הברית, אתה בטח חשבת עליו כל היום, ברור שתחלום בלילה. אמר לה, תקשיבי, אני אגיד לך משהו, מבטיח לך, לא חשבתי עליו בכלל. לא חשבתי עליו בכלל. אז זה לא באמת מתוך הרהורי הלב, כנראה זה באמת חלום אמיתי. אז כן, אדם כל כך הרבה תורה, כל כך הרבה דברים, אבל הוא לא חושב. לא חושב על הדברים הללו. ולכן, האדם תמיד בא ומחשיב את עצמו הרבה הרבה יותר גדול. כי הוא לא משווה את עצמו לאבות העולם. מה יגיד בן אדם? נו, מה, אני אברהם אבינו? מה, אני אשווה את עצמי לאברהם אבינו? איפה אני ואיפה אברהם? בסדר, אז אתה לא אברהם אבינו. בוא נראה אם אתה כן דומה קצת לגדולים בדור האחרון. גדולים בדור האחרון, הרבה אנשים, הרב אומר משהו, מה הוא אומר? הוא אומר, אז מה אם הרב אמר? עזוב אותך, אני חולק עליו. כדי לדעת מה זה גדולי עולם, אנחנו נבוא ונלמד היום בעזרת השם כמה וכמה סיפורים שיתנו לנו קצת נקודה, מה ההבדל בין אדם רגיל לתלמיד חכם אמיתי.
כדי שלא ניקשל חלילה, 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 שנהיה צדיקים בעיני עצמנו. הרב אריה שכטר, זכר צדיק לברכה, סיפר שהוא היה פעם באיזה דיון של רבי ניסים קרליץ. זכר צדיק לברכה, היה הדיין שם, והדיון היה שהיה בניין משותף, בניין מגורים משותף, שאחד השכנים, מסכן, נהיה משותק, נהיה נכה. אז הילדים שלו רצו לבנות לו רמפה, כמו עלייה כזאת, כמו מגלצ'ה כזאת, עלייה כזאת ככה מהמדרכה עד לכניסה של הבניין, כדי שהוא לא יוכל, איך הוא יעלה במדרגות. אז עם הכיסא גלגלים הוא יוכל לעלות בעלייה, כמו כבש כזה למזבח. השכנים התנגדו. למה? זה מחייר להם את הבניין. זה מוריד את הערך של הדירות. רבי ניסים קרליץ, הוא זה שישב בבית הדין. ופסק שבאמת הם צודקים, זה מוריד את הערך של הדירות. ואי אפשר לעשות רמפה, כבש, נגד רצון כל השכנים. איכשהו פסק את זה, רבי ניסים קרליץ התחיל לבכות. בכי נורא. חשבו לא מרגיש טוב, חשבו הולך להתעלף. מה קרה הרב? והוא התחיל לבכות ולסעוק. איך אפשר להיות רשעים כאלה? חיים עם שכנים עשרות שנים, ויש פה שכן שנעשה נכה, צריך עזרה. אתם לא מתחשבים בו, לא מרחמים עליו, רק מכיוון שהערך של הדירה ירד קצת. יש פה בן אדם בלי רגליים מתפקדות. ומה מעניין אותך? הדירה שלי תירד קצת. אבל הבן אדם הזה לא יכול לצאת מהבית בלי עזרה עכשיו. איך הוא ירד מדרגות? מה אכפת לי? רבי ניסים קרליץ לא היה מסוגל להירגע. לא האמין שיש כאלה אנשים. רבי ניסים קרליץ הוא לא אחד שנמצא כל היום סגור וחושב שכולם צדיקים. הוא דיין. לדיין מגיעים בדרך כלל כל האלו שלא כל כך מעניין אותם תורה ומצוות. אם זה גנבות, אם זה שקר, אם זה אדם שחושב שמגיע לו יותר ממה שמגיע לו. לפעמים מגיעים גם כאלו שכן מעניין אותם, רוצים ללכת לפי הדין. אבל בדרך כלל דיין, הוא בבעיה. והוא לא האמין כזה דבר. איך יכול להיות? אבל זה בדיוק הנקודה. האדם מחשיב את עצמו הרבה יותר טוב מכולם. הדירה שלי יותר חשובה מהבריאות שלו, יותר חשובה מהחיים שלו, יותר חשובה מהרגליים שלו, יותר חשובה מהנכות שלו. אני יותר חשוב. הכאב הכי קטן שלך הרבה יותר כואב לך מהכאב הכי גדול של החבר שלך. למה? כי זה היסוד. היסוד הכל מתחיל, אני האדם השלם. האדם לא אומר את זה, אבל בתוך תוכו אומר, אני האדם השלם. אני הצדיק הגדול, אני המיוחד, אני הבסדר, אני המושלם. עם ישראל סובל. מסכנים. זה בגללם. איך אחד סיפר לי, ידידי היקר, הרב ירון ראובן, לפני כמה שנים, הוא הלך לבקר איזה יהודי חולה. יהודי חולה. שקיבל איזה אירוע מוחי וכו' וכו'. תוך כדי שהוא יושב אצלו ומבקר אותו, אותו יהודי אומר לו, אתה יודע, אני לא סובל בגלל האבונות שלי. זה בגללכם. בגלל שאתם עושים אבונות. בגללכם. אני עשה את עצמו למשיח. חוליינו נסע. מה? האדמור מרחסמטריבקה, זה אחד מהאדמורים פה, זכר צדיק לברכה, הוא פעם הזדמן לבית של החפץ חיים. והגיעו לחפץ חיים כמה אורחים, מהמשפחה של החפץ חיים, והחפץ חיים הזמין אותם גם לסעודה. אז אחד מבני המשפחה אמר לחפץ חיים שהוא בדיאטה, אז הוא אוכל רק מאכלים מאוד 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 מסוימים, הוא לא יכול להכניס כל דבר. איך שהחפץ חיים שמע את זה, הוא הזדעזע. כי אז זה היה הזמן של מלחמת העולם הראשונה.
גרמניה השתוללה, ואמר החפץ חיים, תראה, היעלה על הדעת שבזמננו, שהרשעים מגרמניה, טובחים גם בבני עמנו, אז אתה עוד סופר קלוריות? אני לא אוכל את הלחם הזה, אני אוכל רק לחם מלא, אוף דל שומן, גבינה ללא לקטוז, כל הבלבולי מוח, הרי זה לא עניינים של בריאות. זה כדי לבוא, אתה רוצה להיראות טוב, אתה רוצה להיראות טוב, רוצה להיראות רזה. זה מה שמעניין אותך? אמר, היינו צריכים לצום. רק מה? אנחנו אוכלים כדי קיום הגוף, לא יכולים לצום, חלשים. אז אם אנחנו אוכלים כדי קיום הגוף, אז תאכל כדי קיום הגוף. מה אתה אומר לו? אני אוכל רק מאכלים מסוימים, דברים מסוימים. היו אומרים בשם הרב אלישי וגם בשם האדמור מגור, שמי באמת, מי באמת מכיר את האדם, האם הוא צדיק, האם הוא לא צדיק? הקדוש ברוך הוא ואשתו. האישה מכירה את האדם עם כל הפחיתות שלו, את כל הג'יפה. האישה והאליפה מכירים. האליפה שהוא מתרחץ, והאישה. למה? כי היא יודעת את הכעסים שלו ואת השיגונות שלו ומתי הוא מתפרץ ואת העניינים ואת התאוות ורואה אותו בכל העניינים. כשרבי ירוחם ממיר, זכר צדיק וקדוש לברכה, נפטר, אשתו הספידה אותו. אמרה, הוא היה מלאך. זהו. זה היה הספיד. אז ראיתי סיפור יפה שיש בזה גם הבנה כמה בן אדם צריך לבוא ולזכור ולחשוב על אשתו. כי בדרך כלל כשבן אדם עצמו חושב שהוא הכי צדיק, שהוא הכי טוב, שהוא הכי מיוחד, שהוא הכי בסדר, אז הוא גם לפעמים זלזל באשתו. עזוב, היא לא מבינה כלום, מה היא מבינה? מה היא מבינה? עזוב אותך, היא לא... זה ככה זה. אז יש על זה שתי סיפורים. סיפור אחד, היה חבר הכנסת החרדי הראשון, הרב שלמה לורנץ. הוא היה מטעם אגודת ישראל, דגל התורה, ציבור האשכנזי, שהוא קם עוד לפני שהספרדים הקימו את ש"ס. והרב שלמה לורנץ הזה, החזוני, שלח אותו להקים מוסדות, תורה וכו' וכו'. ויום אחד החזוני שלח אותו לנסוע בתש"ט. ממש בזמן הקמת המדינה, ללכת ולטוס לחוץ לארץ. אין מה לעשות, והיה צריך. הרב שלמה לורנץ ניסה להתחמק. אמר לו, כבוד הרב, זו נסיעה חשובה, אבל עכשיו יש סכנה, ימי מלחמה, הבריאות שלי רופפת. מה אני עכשיו צריך ללכת לעשות, לטוס לגולה? מה, אני צריך להכניס את עצמי בסכנה בשביל הציבור? זה כמו מישהו מזמינים אותו לעשות דרשות בכל מיני מקומות בעולם. אומר עכשיו קורונה, מה, אני צריך להכניס את עצמי לסכנה? מה ענה לו החזון איש? צורכי הכלל עולים על סכנת הפרט. אמר לו, כן הרב, אבל אני לא בריא, אין לי כוח לטיסות. אין לי כוח לטיסות. אמר לו, ובאשר לבריאותך, אתפלל לשלומך. אבל אמר לו החזוני, שיש דבר אחד שאני רוצה לשאול אותך, שזה יכול למנוע שלא תיסע. הוא התלהב, אמר לו, מה, מה, מה? אמר לו, אשתך מסכימה? הבריאות שלך לא מעניין. זה שזה עכשיו מצב מלחמה וסכנה גם לא מעניין. האם אשתך מסכימה? אמר לו, הרב, אם אשתו הייתה מסכימה, לא היה מה לדבר בכלל. בוודאי שהיא מסכימה. אמר לו, כן, אבל אתה בדקת באמת שהיא מסכימה מכל הלב? או שלחצת אותה ושיגעת אותה, אמרת החזון איש, הרבנים. אמר לו, אם היא לא עושה את זה בלב שלם, אל תיסע. לזה ערך. יש עוד סיפור. היה פעם איזה זוג שהיה להם בעיות בשלום בית, היה אחד מגדולי ישראל, הרב אברהם גניחובסקי, זכר צדיק לברכה. באחד ממוצאי שבת, ביקש מאשתו, כבר היה מבוגר, אמר לו, בוא נלך לבקר את אחד האברכים פה. מוצא שבת. זה לא זמן הכי טוב, אתה יודע, ניקיונות, מהשבת, כלים, בוא נעלה.
הוא ידע שיש לו בעיות בשלום בית, אז הוא רצה לפעול בעניין, אבל בחוכמה. אי אפשר לבוא לאברכו, אתה יש לך בעיות בשלום בית, באתי לעזור לך. אתה רק תהרוס. אז באמת הוא בא ודפק בדלת, מסתכלים בחור ורואים את מי, רבי אברהם גניחובסקי, הראש הישיבה הגדול. פשבה. איך שהוא פותח לו, כבוד הרב. הגיע עם הרבנית, ראש הישיבה. מה תרחת? מה זכינו? כולו מתפעל. רבי אברהם גניחובסקי עוצר אותו, עוצר אותו. אומר לו, אני לא ראש ישיבה. אני רק מלווה את המלכה. והצביע על אשתו. הסעודה הרביעית נקראת מלווה מלכה. אז על המשקל הזה, במוצאי שבת, הוא הצביע על אשתו, אמר, אני מלווה את המלכה. זה הספיק כבר לאברך הזה להבין איך צריך לבוא ולהתייחס לאישה. היום גם בן אדם מוכן להתייחס לאשתו בתור מלכה. אבל קודם כל שתעשה אותו 50 שנה מלך. אחרי 50 שנה שהיא תעשה אותו מלך, הוא יהיה מוכן שהיא כן, גם עכשיו תהיה מלכה. אחרי שלא נשאר לה שיניים. אז אולי. אבל זה לא דרך התורה. והכל מתחיל מהנקודה הזאת. אני צודק. אני צודק. אני צדיק, אני צודק. לצערנו, כל אחוזי הגירושים שכיום נמצאים זה על ויכוחים שטותיים. רובם ככולם על ויכוחים שטותיים, או שהתחילו מויכוחים שטותיים. המחשבה הזאת של אני צודק והשני לא צודק, היא הדבר הנורא ביותר שיש לאדם. אנחנו נסיים בסיפור שנותן לנו דוגמה בדיוק הפוך איך צריך לבוא ולהתייחס לאחרים. היום קל מאוד לבוא ולהגיד שהשני רשע, ההוא טיפש, ההוא בכלל חמור, השני חמור חמורותיים, הוא בכלל סוס יאור, ההוא ארור. הכי קל. מה הבעיה? לפי א' ב'. זה ארור, זה בבון, זה גמל. כל אחד. אבל לבוא ולהתייחס אליהם בכבוד זה יותר קשה. אבל למה להתייחס? הרי הוא באמת ככה. הוא באמת. למה להתייחס אליו בכבוד? היה פעם איזה בעל שנכנס הביתה, נשק את המזוזה. שאתה אמרה לו, רגע, ומה איתי? הוא אמר לה, אם תהיה תקועה פה, שותקת, עם שתי מסמרים, גם תקבלי. האדם תמיד שם את עצמו בנוחות העליונה שלו, ושהשני יהיה תקוע באיזה מקום. מדי פעם, אם הוא ירצה, הוא יפנה אליו. זה הכל מתחיל באגו האישי, מברם לבבך ושכחת את השם. זה גם הסיבה שלא דנים לקו זכות היום. למה בן אדם לא דן לקו זכות? מה זאת אומרת לקו זכות? קו זכות אני צריך הרי להקם את המוח. שמעתי בשם הרב לאו, שיהיה בריא, רב ישראל מאיר לאו, הרב הראשי לשעבר, אבא של הרב דוד לאו, הרב הראשי כיום. הוא הסביר בספר שלו על אבות, אומר, מה הכוונה קו זכות? למה לא כתוב? תדון לזכות. מה זה לקו זכות? הוא אומר, הקו, הכוונה זה כמו קף נעליים. יש קף נעליים שכשהנעל קטנה קצת או שלוחצת, אתה מכניס את הקף לתוך הרגל ובכוח דוחק, דוחק, נכנס. ברוך השם, הנעל נכנסת. אומר, זה הכוונה קף זכות. תיקח קף, תנסה לדחוף. אבל בן אדם אומר, רגע, אם אני לא מבין בהיגיון שלי הפשוט את המעשים שלו, למה אני צריך להקם את המוח שלי? אז כנראה הוא רשע, כנראה הוא טיפש, כנראה הוא חמור. אבל הכל נובע ממה? מהאגו, מרם לבבך. מעני הכי צדיק. אין סיכוי שבן אדם יגיד שהשני יותר צדיק ממני, ואם הוא עשה את המעשה הזה, כנראה הוא עשה אותו בסדר. בן אדם רואה את חבר שלו, קנה רכב מיליון שקל. בא אליו ואומר לו, איזה גנב אתה? על מה גנב? רק הבן אדם יודע, תקשיב, הרי אני כדי להגיע מיליון שקל, רק הייתי צריך לגנוב. לא יכול להיות שהוא יותר כישרוני ממני, יותר צדיק ממני, או שיש לו יותר קשרים ממני, או יותר כסף ממני, אז כנראה הוא גנב. בבת אחת הוא מוריד אותו מתחתיו. היה האדמו"ר רבי דוד מיללו, זכר צדיק לברכה, הגיע אליו ביום קר ושלוג, יום מושלג. יהודי אני, עם נעליים קרועים, בלויים, בקש צדקה. רבי דוד מיללו, שהיה אדמו"ר קדוש, אמר, איך יכול להיות? אני יושב בבית, יש לי תנור חם, יש לי שטיחים, והוא מסכן, מקבץ נדבות, עם נעליים קרועות.
מיד הוריד הרבי, רבי דוד מיללוב, את המגפיים החמות שלו, בצמר, הוריד אותם, נתן לה אני. כשהרבנית נכנסה לסלון, רואה את בעלה הולך יחף. יחף. מה קרה? הוא סיפר לה. טוב איך שהיא שמעה את זה, יצאה מהר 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 לשוק לחפש איזה זוג נעליים, יד שנייה, משהו שיהיה לרב. ישר אמרו לה, לכי, יש גוי אחד שמוכר פה נבלות וטרפות. מוכר שם חזיר. עכשיו מקודם מישהו מחר אצלו בעד נעליים, הוא קנה איזה סטייק חזיר. לא היה לו כסף? נתן לו נעליים? סטייק חזיר, אולי הוא יסכים למכור לך. היא נכנסה לחנות, מה היא רואה שם? את הנעליים של בעלה. מה מתברר? העני הזה שהיה אצל בעלה, שבא לבקש צדקה, במקום לנעול את הנעליים, הלך, החליף את הנעליים בהצטק חזיר. היא רצה לבעלה. למי נתת את הנעליים? תגיד לי. זה פושע, זה רשע, לא מצא למי, לא מצא למי להחליף את זה. מוכן ללכת יחף. רק בשביל לאכול חזיר, תראה, זה כבר לא מומר לתיאבון, זה מומר להכעיס. היא מחרפת, מגדפת את העני הזה, ורבי דוד, בעלה, מחייך. אחרי שהיא גמרה את כל הדרשה, את כל הנאום שלה, אמר לה, תראי, תראי, בוא נחשוב לרגע. העני הזה דיברתי איתו, הוא לא טיפש, הוא לא שוטה. איזה אדם יהיה מסכים ללכת בשלג, שיקפאו לו הרגליים בשביל חתיכת בשר. צריך שיהיה אדם לא נורמלי. ואני אומר לך, הוא נורמלי, דיברתי איתו. אז איך יכול להיות? אומר, בוודאי, כנראה הוא היה במצב של פיקוח נפש. שאם הוא לא היה אוכל את זה, אז הוא היה מת. אז לכן מה הוא עשה? קיים מצווה של וחי בהם. ואז הוא אומר לאשתו, בואי נרקוד ביחד. למה? אני חשבתי לעשות רק מצוות צדקה, ועכשיו זכינו בזכות זה לעשות מצוות הצלת נפשות. בטוח שהוא מכר את הנעליים בעד הסטייק חזיר, כיוון שהוא היה במצב של פיקוח נפש. הרי לא יכול להיות שהוא מוכר סתם. איך אומר הרמב"ן לבן שלו באיגרת הרמב"ן? כל מי שאתה נפגש, תמיד תחשוב שאתה מתחתיו. הוא צדיק ואתה רשע. אתה מזיד, הוא שוגג. זה בעצם הדרך שהכל מוביל מהנקודה הזאת. אל תהיה צדיק בעיני עצמך. יהי רצון שנזכה כולנו לעלות ולהתעלות בדרך התורה והמצוות, ולזכור תמיד לא להסתכל על אלו שמתחתנו בעבודת השם. זה הדבר, אומר האדמו"ר מצאנז, זה הדבר הכי גרוע, ההורס הכי גדול של הדור. אלא רק על מי שמעלינו ונתעלה. בגשמיות, תסתכל על אלו שמתחתך. ככה תהיה רגוע. נזכה בעזרת השם לעלות ולהתעלות בתורה ובמצוות. אמן כן יהי רצון. מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפעליון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הדין תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר, אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. תעביר לו. קהילה ספרדית גדולה. כן.